יש אקו? יש אקו? יש אקו? יש אקו? אני שומע אקו. אני שומע אקו. אני שומע אקו. אני שומע אקו. שלום וברוכים הבאים לנפול של נמושות, פודקאסט כנשבר הזין. הפודקאסט שבו אני מוקס מפאתי ברלין, או כמו ש... איך קראת לזה? צהלה. הצהלה של ברלין. מנסה לשכנע, אפשר להגיד שבהצלחה מסוימת, לעבור לטימבוקטו. ברלין. לרדת מהארץ. כן. תראה, הכנתי לעצמי כוס קפה שחור חזק עכשיו בשביל השיחה הזאת. היא תהיה טעונה בהמון נושאים. אני מקווה שיש לך בירה. האמת היא שיש לי בירה שחורה, בגלל שאני על משככי כאבים כל הזמן, ואני רוצה לעשות לכבד שלי טובה. אנחנו מאחלים מהכבד שלך בהצלחה. כן, אז כמו תמיד, אני לא הכנתי שום רשימת נושאים לדבר עליהם. הכל כאן בלתי מתוזמר ובלתי מבוים בעליל. קח את הפיקוד, מוקס. אוקיי. קודם כל, ספר לי קצת על השינויים האחרונים בתוכניות שלך לגבי הגירה. זה הדבר אני חושב שצריך לעמוד בראש הפרק. כן, פתאום קלטתי שלא עומד בפניי כלום. אם אני לא אעשה את זה עכשיו, אז זה לא יקרה אף פעם. מה עוד אני יכול להגיד על זה? עשיתי גם את כל החישובים, בדקתי את כל הבדיקות. זה נראה לגמרי פיזיבילי, וכל מה שעומד בפניי זה אני. אז מתי תזוז ותיתן לעצמך לעבור? אני כרגע לא מרגיש כל כך טוב, אז אחרי. הבנתי. מרגע שאתה מרגיש מספיק טוב, אתה אומר... עכשיו זה הרגע, כמה זמן ייקח לך לארגן את זה? תראה, כשהייתי באמצע שנות ה-20 שלי, פירקתי עבודה, דירה ועוד כל מיני דברים, ונסעתי עם כרטיס כיוון אחד להודו בשלושה שבועות. אתה לא בן 20 אבל. כן, אבל זה לא כאילו שיש לי הרבה. מה יש לי? תכס מה יש לי? רק את הלפטופ שלי. כל השאר יש בכל מקום, נכון? זה נכון. זה נכון. טוב, בוא נתחיל מנקודה אופטימית, ובוא נצלול. בוא תספר לי מה שלומך, מוקס. שלומי מורכב, בעיקר מכיוון שאני סבלתי פציעה לאחרונה. אוי. החלקתי במדרגות. אוי, אוי. ובעיות אגב שתמיד היו לי, החמירו מאוד. כנראה בלט דיסק או משהו בסגנון. וביליתי את 5 החודשים האחרונים בהשתקמות. וואו. למזלי, חוקי העבודה בגרמניה, והביטוח הרפואי הם כאלה שאני ביליתי את כל אותם 5 חודשים בבית בלי לחשוש לגורל העבודה שלי ועם פיצוי כספי מכובד. אז שרדתי עד עכשיו, ואני עכשיו לפני יומיים חזרתי לעבוד במה שנקרא מודל המבורג. אתה מכיר את המונח? לא, אבל אני רק רוצה להגיד שמה שסיפרת עד עכשיו היה פשוט מדהים, ואני לא ידעתי על חלק מהדברים. אני מקווה שתרגיש טוב. אני בדרך להחלמה, אני מרגיש את זה. אוקיי. מודל המבורג זה מודל שלפיו אנשים שהיו במשך תקופה ארוכה בחופשת מחלה, ולא משנה מאיזה סיבה, לא חוזרים לעבודה בבת אחת. זה כמובן מאוד גמיש ותלוי מאוד בהרגשה שלך וכמה מהר אתה רוצה לקחת את זה, אבל זה יכול לקחת בין כמה שבועות לכמה חודשים, שבהם אתה מגביר לאט לאט את קצב העבודה, מתחיל יומיים בשבוע, חצי יום, ואחרי זה אתה יכול להגביר את זה לכל יום אבל חצי יום וכולי וכולי. אני בחרתי להתחיל במתכונת של חצי יום כל יום בשבוע במשך השבועיים הקרובים, להגביר את זה ל6 שעות ביום למשך שבועיים נוספים, ואז להתחיל לעבוד חזרה במשרה מלאה, מכיוון שאני ממש רוצה לחזור לעבוד כבר, וגם מכיוון שכל עוד אני עושה המבורג, אני מקבל את הפיצוי מקופת החולים ולא את המשכורת, שאומנם הפיצוי מקופת החולים הוא מכובד, הוא לא משתווה למשכורת שאני מקבל בדרך כלל. וואו, 5 חודשים של חופשת מחלה, ככה כמו כלום. מדהים. הייתי צריך את זה. נכון, אבל אני רק חושב, מה היית מקבל בארץ? זין, זה מה שאתה מקבל בארץ. לא, קצת פחות, אבל היית מקבל, לא רמה כזאת, ובטח שלא חזרה הדרגתית לעבודה. והחלק המדהים ביותר בעיניי בכל הסיפור הזה, כל פעם ששאלתי אותם אם זה בסדר שאני לוקח חופשה כל כך ארוכה, אם
אם זה מסכן את מעמדי בחברה, אם אני צריך לדאוג למשרה שלי וכאלה. הייתה להם רק תשובה אחת, get well. וחזרתי לעבודה לפני יומיים, כולם כל כך שמחים לראות אותי, כל הדאגות שהיו לי בקשר לשמירת הסטטוס שלי בחברה, תחזוק הפרויקטים שעבדתי עליהם, כל הפחדים שלי התבררו כלום מבוססים, כל הפרויקטים שלי נשארו בדיוק איפה שהשארתי אותם לפני 5 חודשים, אף אחד לא פלש לי לטריטוריה, הכל בסדר, חזרתי לעבודה והכל חלק, מאוד מאוד מוזר. זה כמעט חצי שנה, זה לא פרק זמן קצר. כן. אתה מרגיש טוב אבל? חוץ מה... בגדול, אם אתה חוזר לעבודה, נשמע שאתה מרגיש טוב. אני לוקח חצי ימים מכיוון שאני לא מסוגל לעשות ימים מלאים כרגע. הגב שלי לא עומד בזה. אני עובד על להיכנס לכושר, מכיוון ש... הסיבה שכואב לי הגב זה מכיוון שהשרירים לא מסוגלים להחזיק בעומס של, של המשקל. אז אני א', ירדתי במשקל לא מעט, ואני מתחיל לעשות איזושהי פעילות ספורטיבית כל יום. פשוט כדי שיהיה לי את הכושר המינימלי כדי להחזיק את עצמי בישיבה. למה, כל הזמן הזה היית בשבע? בוא נגיד שמרגע שנעמדתי, יש לי שעון מתקתק, שאחריו אני חייב לחזור לשכב שוב. אני פשוט מתעייף מאוד מהר, השרירים מתחילים לכאוב ואני צריך לנוח. וואו. הלכתי לכירורג, כי חשבתי אולי יש איזשהו פתרון קסם. הרבה פתרונות קסם חיפשתי עד שהבנתי שאין ברירה אלא פשוט להיכנס לכושר. אה, זאת הבעיה? שאתה לא בכושר? הבעיה היא שיש לי בליטת דיסק. אני יכול לפצות על זה על ידי השרירים שלי, אבל השרירים עין. כן. אז כן, כרגע הבעיה שלי להיכנס לכושר, זה לא המקור של הבעיה, אבל זה גורם תורם. קיצר, הלכתי לכירורג, נוירוכירורג, לשאול אותו אם הוא יכול לעזור לי. אתה יודע מה הוא אמר לי? מה? אתה מזדקן, זה קורה לכולם. כן. עמדו לי דמעות בעיניים כששמעתי את זה. אבל הוא צודק, אין מה לעשות. בן אדם מתבגר והוא צריך להתחיל לדאוג לעצמו כי אף אחד אחר לא עושה את זה. כן. די, נו, אתה לא באמת מזדקן. אנחנו נחיה לנצח. יש לי יום הולדת על שבועיים, זה בא מהטריטוריה. טוב, תראה, אף אחד לא יודע מתי יום הולדת שלך בגלל שאתה לא בפייסבוק. אתה תצטרך להגיד לנו בצורה פרו-אקטיבית, יש לי היום יום הולדת. אחרת אנחנו פשוט לא נדע. א', אם אתה לא יודע את זה יותר יום הולדת שלי ולא טרחת לשאול, אז כנראה שלא אכפת לך מספיק זה הכל. ודבר שני... ברוך הבא לשנות ה-2000, אף אחד לא זוכר שום דבר היום. ודבר שני... כן, בהחלט יש יקו. מצטער. זה הציוד שיש לי בבית. כשאני אעבור לגרמניה, או לכל מקום מתוקן, אני אקנה ציוד. אבל בוא, בישראל, לא. אני עכשיו מנסה לצמצם ציוד, לא להגדיל את כמות הציוד שיש לי. אוקיי. אם תצטרך עזרה בבחירת ציוד אודיו, אז אני אשמח לעזור. כשאני אהיה בגרמניה, ואני אצטרך מיקרופון בשביל הפודקאסט שאנחנו נעשה, בין מרכז ברלין לצפון צהלה. מזרח צהלה. מזרח. דרום יבני. אז אני די בטוח שאני פשוט אתפוס אותך ואגיד לך, היום אתה בא איתי למדיה מרקט או סאטון, ואנחנו נסגור את הפינה הזאת. איזה ראש ישראלי יש לך? אתה לא הולך למקומות כאלה בשביל לקנות ציוד אודיו. או, אתה יודע לאן אני הולך? אני הולך למוקס, ומוקס אומר לי איפה לקנות דברים. תרשום. toman.de איך? toman.de, אני עושה להם עכשיו פרסמת בפודקאסט. וואו. אם אתה רוצה ציוד אודיו במחירים טובים, ציוד באיכות טובה, חנות וירטואלית שמספקת לך את הדברים מהר עד הבית, מבחר יותר גדול מכל מה שתמצא בכל חנות פיזית. אוף, אני מתגעגע ליאנוביץ' ברוכה. ברוקה! אתה לא תגיד לי איך קוראים לו, אני פגשתי אותו מלא פעמים, בכל מיני מצבי תודעה, אם אני קורא לו יאנוביץ' ברוכה, הוא יאנוביץ' ברוכה, ולא אכפת לי איך קוראים לו באמת. שיהיה יאנוביץ' ברוכה. אין, אחלה מקום יאנוביץ' ברוכה. איזה ברוך ביאנוביץ' ברוכה. אז איפה היינו? בבלט דיסק שלך? סליחה, בדיחת קרש באה. מה אתה משמיע בבלט דיסק שלך? בח, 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 בח. לא, הייתי חייב להגיד משהו על הבלט דיסק. אתה מוציא בלט דיסק חדש? כן. אתה שמח לראות אותי או שזה בלט דיסק בגב שלך? אוקיי, אני חושב שסיימנו את האייטם הזה. שנייה, אני צריך לשתות את כוס קפה כדי שזה לא יקרה שוב פעם. אוקיי, אז אני אפתח לי פה את הבירה השחורה שלי. לא, אני לגמתי עכשיו, זה מולי. מתגעגע לאלכוהול. כן, כולנו מתגעגעים לאלכוהול. האמת, אבל אני לא כל כך מתגעגע לאלכוהול. הפסקתי לשתות אלכוהול לפני כמה שבועות. אתה צוחק עליי.
בחדשות מעולות. הפסקתי לשתות אלכוהול, והפסקתי עוד כל מיני דברים. בוא נגיד זה בישראליות מצויה, סחבק, סחי בלטה כבר כמה שבועות. לא מתגעגע, אבל זה מעלה בי שאלות מסוימות, ספציפית בנושא ברלין. כל המארג החברתי, האירופאי בכלל, בברלין בפרט, מתבסס על אנשים שהולכים לפאב לשתות בירה. אם אני מגיע לברלין ואני לא שותה בירה, לא שותה בכלל אלכוהול, האם נדונתי להיות לבד? עכשיו בוא, אנחנו מדברים על בירה ומעלה, לא נגדיר עד כמה מעלה, אבל בוא נגיד שאני סחי. איך באדם כזה יכול למצוא את עצמו חברתית בברלין? תשובה היא מאוד פשוטה. המארג החברתי בברלין, כמו בשאר חברות אירופאיות, מתבסס על יציאה וישיבה ביחד בפאב ושתייה של בירה. עכשיו, החלק החשוב פה זה יציאה וישיבה יחדיו בפאב, לא הבירה. תזמין מה שבזיין שלך, אף אחד לא יסתכל לך בכוס. לא, אני תליאל שאלה. לא? הדרך שבה פסאודו אלכוהוליסט שכמוני יכול להתנזר מבירה ומעלה, זה פשוט לא להיכנס לפאבים. להיכנס לפאב ולא לשתות בירה, אנחנו מדברים כאן על רמה גבוהה, זה הארדקור, הלאה. אוקיי. אני אגיד לך מה. אני לא הולך לפאבים. יש ערב שתייה בצוותא של החברה כל יום חמישי. לא הגעתי לשם ולו פעם אחת. אני לא טיפוס. אם אני כבר שותה אלכוהול, אז אני עושה את זה לבד בבית. אני לא יוצא מהבית בשביל זה. וגם שתיית אלכוהול זה עניין של פעם בשבועיים פחות או יותר של בירה אחת. אני באמת חזיר מאוד קטן של אלכוהול. ולהגיד לך שזה לא גבה ממני מחיר חברתי, יכול מאוד להיות. כאילו, אבל אני לא יכול לתלות את זה דווקא בעניין של אני לא שותה אלכוהול, ולא בעניין של למשל אני לא בן אדם של לצאת מהבית ולשבת ביחד באיזשהו מקום. אני יותר בן אדם של לשבת לבד בבית ולשמוע פודקאסטים ולראות סרטונים ביוטיוב. זה פשוט לא מה שעושה לי את זה. כן. אז כאילו... כן, אבל אתה הבאת איתך את המארג החברתי הדרוש לך מהארץ. איי-קיי, היי פיבי! פיבי נהדרת, אבל היא לא מארג חברתי. היא בסך הכל בן אדם אחד. בטח שכן. כאילו, אם נגיד היית מתנהג כמו שאתה מתנהג עכשיו, ופיבי לא הייתה נמצאת שם, היית הולך לעבודה, חוזר מהעבודה, ובמשך כל ה-16 שעות שיש לך מחוץ לעבודה, היית מדבר, איך פה אומרים את זה? מדבר ללמפה. זאת אומרת, היית מסתכל על הקירות, וזה היה נחמד לשבועיים שלושה עם הפודקאסטים שלך והמוזיקה שלך, ואחר כך היית מאבד את השפיות. אז פה רואים שאתה לא מכיר אותי מספיק טוב, ארנב. אם יש לי חיבור וי-פיי ויש לי מספיק קלוריות לשרוד אליהם, אני בסדר. אוקיי, אז אנחנו לא מדברים עליך, אנחנו מדברים על... בוא לא נדבר על יצורים מיזנטרופיים טוטליים כמוך. בוא נדבר על יצורים חברתיים שמעוניינים בקשרים חברתיים, שלא מבוססים על כניסה לפאבים או לקיחת חומרים פסיכואקטיביים. כמו אנשים נורמליים שלא לא, לא, לא רוצים לקחת חומרים שעושים להם את הגוף. אז אתה צופת לשמוע, אבל כמוני יש גם אירופאים. הצא לי לשבת עם אנשים לשחק משחקי קלפים, משחקי קופסה, לא זוכר כבר מה זה היה, בשעות של אחרי העבודה, פשוט מכיוון שכאילו... רגע, אנחנו מדברים על אנשים מהעבודה שלך? כן. די, נו, אנשים מהעבודה שלך זה לא... הם לא אמורים להיות החברים שלך, אמורים להיות הקולגו שלך. אין לי פה מישהו אחר. יש לי מעט מאוד חברים פה. אני יכול לספר אותם על כף של יד אחת. יפה, יפה. זאת הנקודה שעומדת בבסיס הרבה מה... בבסיס הפודקאסט הזה. בעצם מה שאתה אומר, כשאתה מאגר לאיזשהו מקום, אתה מביא איתך את הקשרים החברתיים שנכנסים איתך אחר כך הביתה, וחוץ מזה זה החברים שלך מהעבודה. או החברים שלך מהפאב, אבל אם נטרלנו את החברים מהפאב, אז נטרלנו את הכל. לוקח לי בערך 10 שנים לעשות חבר. זה לא קל. אני לא בן אדם שמתחבר בקלות. יש לי מעט מאוד חברים גם בארץ, חברים אמיתיים. ואני לא... זה לא חדש לי. אני לא מדבר עליך, מוקס. אם הייתי צריך לעשות חברים, אם הייתי משקיע בזה מאמצים יותר גדולים, אם הייתי מרגיש את הצורך, הייתי עושה את זה. אני פשוט די בסדר עם זה כמו שזה. זה נחמד חברים מדי פעם, במינון נמוך, אבל יש לי מספיק פה. יפה, אז אתה צריך להבין שכשאתה אומר לבן אדם להגיע לבד לברלין, זה מה שהוא רואה לנגד עיניו, אוקיי? אני ואתה מאוד שונים במובן הזה. כשאני אומר לך תעבור לברלין, אני אומר לך שזה מה שאני הייתי עושה במקומך.
עכשיו, מאחר ואתה, האופי שלך מבחינה הזאת ספציפית מאוד שונה משלי, אני מצפה שאתה תתקל בקשיים שאני לא נתקלתי בהם, אבל גם להפך, אני חושב שאני נתקלתי בקשיים שאתה לא היית נתקל בהם. אני חושב שאולי לך יהיה קצת יותר קל לעשות חברים חדשים או להרוג לעצמך סביבה חדשה. מה שלי היה, שלוקח לי המון המון זמן להיפתח לאנשים. אני לא יודע. לא הייתי אתה עדיין. לא היית. לא. אולי בחיים הבאים. אולי באיזה סימולציית מחשב. בוא לא נלך עד כדי כך, סימולציית מחשב, בוא. הסינגולריות יש לפחות עוד 21 שנים. נו, יש לנו זמן. יש לנו זמן, הכל פתוח. תגיד, מתי יש בחירות בברלין? הבחירות בברלין? כן. אני לא מוד כאן פה בפוליטיקה המקומית, ממש. תראה, מדברים על זה שהבחירות הבאות מרקל תפסיד, ואז כל הפוליטיקה הגרמנית תשתנה. אני מקווה שלא יצא לנו עוד טראמפ, זה הכל. כן, ואז אתה יודע, אם זה יקרה, אתה פתאום תמצא את עצמך במצב שאתה צריך ללמוד עוד שפה ולהתאקלם בעוד מקום ולחסוך לפנסיה בעוד בירוקרטיה שונה לחלוטין. אתה יודע, זה מה שצריך לקחת בחשבון. אני לוקח את זה בחשבון, זה מאוד מפחיד אותי. ואני נשאר עם האוזן לקרקע. כשאדמה תבער, נתחיל לחשוב מה עושים. אוקיי, אבל בוא שנייה נדבר על מה עושים, כי נגיד, אם נדבר עכשיו על מה עושים, אז אתה יודע, אולי יהיו לנו תוכניות. כי לדוגמה, אם אני עובר לברלין, אז זה לאו דווקא המקום בו אני רוצה לבלות את כל הזמן, זה... ברלין זה אתר טוב לנחיתה, ואחר כך אפשר לעשות את כל העברות, לא במטוס, אלא ב... מיניוון, בעצמך. אני אמרתי לך את זה כבר בפרק הראשון. ברלין היא תחנה מרכזית אירופה. אבל אתה נתקעת שם. אני תמיד נתקע בתחנה המרכזית, אני אצלן. נכון, אבל בגלל זה אתה גר בתחנה המרכזית. ליד הנאצים. זה נכון. כולם נאצים. כולם פאקינג נאצים. אין מאיפה לברוח מהם בימים האלה. זה ממש מרגיש בזמן האחרון כאילו אין לאן לברוח מהנאצים. בכל מקום בעולם. פאקינג כל חור. זה מחרפן אותי. מה עושים נגד דבר כזה? אני לא בטוח שהם נאצים נגדנו, הם נאצים... נאצים כלליים? נאצים כלליים. אתה יודע מה קורה כשיש אותם נאצים באותם מקומות בעולם? מה קורה? מלחמת עולם. איך תדע שעומדת להיות מלחמה כשאף אחד לא יודע שום דבר לגבי מה הולך לקרות? כי הוא אין תוכנית, ברגע שהכל כזה באוויר ואולי וכאילו ויש המון חוסר ודאות, סביר להניח שתהיה מלחמה. בונה, איזה כיף זה נפולת של נמושות. למה? איזה כיף לשמוע את השני החבר'ה האלה מתלוצצים וצוחקים ומריצים דחות. זה פודקאסט מהנה ומעודד, משמח ומעשיר את הלב. מה ציפית, ימיזנטרופ? מה ציפית, ימיזנטרופ? דיקטה לי את הנשמה עכשיו, אחי. דיקטה לי את הנשמה. אבל זה מה יש. אני לא רוצה מלחמה. למה אני ברחתי מהארץ? הארץ זה מיקרוקוסמוס. לא, זה לא. כן, זה כן. הארץ זה אוטלייר. לא, היה נערך הרהבה בבתנו. הרהבה בבתנו היא האמא של האוטלייר, בכל מובן. פאקינג 400 מיליון אוטליירים? לא נראה איזה אוטלייר. זאת לא אנומליה, זו מדיניות. אתה, בפעם האחרונה שהקלטנו פודקאסט, אתה קראת לי טיפוס קונספירטיבי. תקשיב לעצמך עכשיו. אני לא רוצה להקשיב לעצמי. חוץ מזה הרבה יכול לקרות במספר חודשים. בכל מקרה, אם כולם נאצים בכל המקומות, אז בואו נבחר את המקום עם הפגיעה המינימלית. כי נגיד, מההרגשה שלי בברלין, ברלין היא מקום מלא בהמון סוגים של אוכלוסיות שלאו דווקא אוהבות אחת את השנייה. כרגע הם חיות בסבבה אחת עם השנייה, אבל לי זה הרגיש כמו סוג של חבית נפץ. אם יתחיל בלגן, לא בטוח שבברלין יהיה סבבה. לעומת זאת, בואו נבחר את המקום שבו יהיה הכי פחות לא סבבה מכל המקומות שאליהם אנחנו יכולים להגיע. כי, ובוא נוריד החוצה את קנדה לדוגמה שזה די סיוט להגיע בגילנו, אוקיי? או אוסטרליה. אנחנו מורידים את כל דרום אירופה בגלל ששם אין לנו עבודה בכלל, נכון? אנחנו מורידים את כל המזרח התיכון בגלל שמשם ברחת. לא יודע, מה נשאר לנו? ניו זילנד? אמסטרדם? דבלין? אני לא רוצה להיות באף מקום, אני פשוט לא רוצה להיות איפה שיש מלחמה. דיברתי על זה בפרק אחר שעשינו. נראה לי שדווקא פה יש את הנוגדנים הנכונים נגד פשיזם. הם יודעים what's at stake.
הם יודעים, כאילו בארצות הברית הם אומרים, זה בסדר, זה לא בסדר מה שהוא עושה, איך הוא מדבר, זה משהו חדש, זה לא מובן, אני לא יודע מה עושים. פה ברגע שאיזשהו דמגוג יגיע לעמדת כוח, הוא יכתוב את הקפה של החיים שלו. לפחות ככה נראה לי. אוקיי. ולכן אני פה. תראה, כשיש מלחמת עולם, אין אנשים שהם יכולים להישאר מחוץ למשחק. זה נכון. אי אפשר. זה נכון. כי זה קוראים לזה מלחמת עולם. עכשיו, אנחנו לא מדברים, אם יהיה סתם סכסוך מקומי, זה לא יפריע לך בכלל שם בברלין. אבל אם יהיה משהו כללי, אז אתה יודע, שום מקום לא יהיה בסדר. גם לא ברלין. ולכן אני לא מוצא הרבה טעם להתעסק בשאלה בכלל. לא, כשיגיע היום... נהיה חכמים יותר. אז יהיה מאוחר מדי, נכון? לאו דווקא. אם נשמור את העיניים פקוחות ונשים לב מה קורה, ונעשה את ההחלטות המושכלות שלנו בהתאם, אני חושב שאפשר יהיה למתן את האסון. בוא נגיד את זה ככה. אני לא חושב שבשלב הזה, שהוא עדיין שלב יחסית מוקדם, אני מסכים איתך שככה נראה שלשם זה הולך, אבל אנחנו עדיין בשלב מוקדם, וכרגע אני לא רואה שאפשר לעשות הרבה מעבר למצוא מקום טוב להיות בו בינתיים, לבנות איזשהו סוג של ביטחון לעצמך, אם זה כסף או אם זה רכוש או אם זה לבנות בונקר גרעיני באמצע היער. ויש לך את הדברים האלה? לא, אין לי אף אחד מהדברים האלה, אבל זו התוכנית. זו תוכנית, זה אחלה תוכנית. אתה יודע, עוד תוכנית טובה. היא מה שאנחנו, התוכנית שלי לגבי אפוקליפסת הזומבים. אתה יודע מה היא? היא מתחילה אפוקליפסת הזומבים, I bite the bullet, ורץ אל הזומבים. להיות אחד מהראשונים. אתה לא בן אדם מסבלנות. לא, שמה לחכות, אתה יודע. שזה. בואו נעשה את זה מיד, מההתחלה. כשהייתי קטן, אני מדבר איתך על סוף העשור הראשון שלי, תחילת העשור השני. הייתי חולה על ז'ול ורן. כן. אתה מכיר ז'ול ורן? ודאי. ומה שהכי סקרן אותי בסיפורים שלו, זה הצורה שבה הגיבורים שלו היו שומרים על קור רוח במצבים מסוכנים, וחושבים עם הראש במקום עם הלב למצוא פתרונות מעשיים לכל בעיה שעמדה בפניהם. ובמיוחד אני מעלה פה על נס את אי התעלומות, שבו קבוצה של מהנדס ומדען וכו' וכו' נקלעים לאי בודד ובונים סוג של תעשייה של המאה ה-19 עם רכבות וקורי פחם ותעשיית ברזל וכו' באי הזה כדי לעשות את החיים שלהם נוחים יותר. וואי, אני חייב לקרוא את הסיפור הזה עכשיו. אני חושב שאם הייתה אפוקליפסת זומבים עכשיו, אני הייתי מנסה להמשיך לחיות ולו רק כדי לממש את הפנטזיה הזאת שלי של לבנות את הכל מאפס. יש ערוץ יוטיוב בשם Primitive Technology, אתה מכיר אותו? לא. זה בן אדם שיוצא לאמצע הג'ונגל בלי כלום ובונה את הדברים אשכרה מאפס, כלומר איך עושים קד חרס ואיך עושים איך מוצאים ברזל ואיך בונים בקטר, איך מגדלים ירקות באמצע הג'ונגל וכו' וכו'. זה גם כן מאוד מדבר על לחלק הזה בי. אוקיי. תשמע, בבסיס כל הבעיות שהטכנולוגיה שמה עלינו, זה שאי אפשר להשתמש בה בלי יכולת לייצר פלסטיק או חשמל. אם יש לך יכולת לייצר פלסטיק ואו חשמל, אתה לא צריך לעשות את מה שהוא עשה, נכון? אני מניח. אם אתה רוצה להתחיל את הכל מאפס, אתה יודע איך בונים טרנזיסטור לבד? שלא לדבר על שבב משולב כמו מחשבים של היום. אני מניח שאם יהיה לי יכולת לייצר אנרגיה, אז אני אוכל להתגבר על העניין של הטרנזיסטור. אבל לא, אני לא יודע איך לייצר את הטרנזיסטור לבד, בידיים. בידיים אתה לא תצליח. צריך סיליקון ברמת טוהר. כל כך גבוהה שאתה צריך חדרים נקיים אמיתיים בשביל זה, ורק להכין חדר נקי זה סיפור בפני עצמו. אבל אי אפשר לייצר טרנזיסטור באמצעים פחות טהורים שייתן את אותו אפקט? הטרנזיסטור הראשון לדעתי היה באיכות מאוד ירודה, והביצעים שלו היו די נוראים. ואם ראית תמונה שלו אי פעם, הוא פשוט נראה כמו כאילו מישהו שם כמה מקלות של דבק חם על מחוות. פשוט עיסה ענקית של גו שקוף.
וזה אפשרי, אבל לבנות מדברים כאלה מחשב, צריך אלפים הרי של טרנזיסטורים בשביל לעשות מחשב, במיוחד מחשב מודרני. אולי לא צריך לעשות מחשב. תכלס, כל מה שאתה צריך בשביל לחיות ביער, זה יכולת להתחמם, יכולת להרחק את החיות הרעות, ויכולת לייצר אוכל באיזושהי צורה. אני לא בטוח שצריך בכלל את הטרנזיסטור. אתה צריך, זה משהו שיורד דברים. אתה יודע, אולי יש, אם יש לך אנרגיה, אתה יכול לעשות את הדברים האלה. מה שאתה אומר זה נכון, רק שזה לא הטיעון שהתחלת ממנו. מה הטיעון שהתחלתי ממנו? שאם יש לך אנרגיה ופלסטיק, אתה יכול לממש את כל הטכנולוגיה המודרנית. לא, זה לא יעבוד. אתה צריך הרבה יותר מזה. אוקיי. אולי באיזשהו שלב, אתה יודע, ימציאו איזשהו גיזמו שמייצר את כל הדברים האלה במכה, ואז לא תהיה את הבעיה הזאת. כן, קוראים לזה רפליקייטור או מס קומפיילר. נו, נשמע לי טוב. כן, דיברנו על סינגולריות, זה. זאת אומרת, אני לא חושב שהסינגולריות תגיע ברגע שיהיה AI. אני חושב שברגע שנעשה מס קומפיילר. תסביר מה זה מס קומפיילר. מס קומפיילר זה בית חרושת בקנה מידה מולקולרי. זה מכשיר שמאפשר לך לבנות כמו לגו אטומים, לקליק אותם למקום ולבנות אטום אטום ככה כל עצם מקרוסקופי שתבחר. תלחץ על כפתור, תיתן לו את האטומים הנכונים והוא יעשה בשבילך פטיש או מחשב או אוף טנדורי. אז בעצם כל מה שאני צריך זה את המס קומפיילר הזה שיעבוד במהירות סבירה ושימוזער מספיק טוב כדי לשבת לי על, על פרק יד שמאל איפה שהשעון היה אמור להיות, ואז אני אוכל להקים את כל הטכנולוגיה whatsoever בעולם אחרי שאני בורח מהנאצים על היערות. אם יש לך מס קומפיילר והארד דיסק מספיק גדול, הרבה מאוד מהבעיות בעולם כבר לא קיימות עבורך. רגע, אבל אני יכול לבנות את הארד דיסק מספיק גדול הזה באמצעות המס קומפיילר? כן, אבל אתה צריך את הדאטה שיש בפנים שאומר לך איך לבנות דברים. בלוקצ'יין. התשובה שלך להכל? מה? כל האינפורמציה אמורה שאת באוויר. נכון? כל מה שאני צריך זה בעצם שהמס קומפיילר ידע לבנות רספטור כדי לקלוט את הבלוקצ'יין הראשון שייתן לו את האינפורמציה לשאר הדברים, נכון? אבל אין אינטרנט, יש אפוקליפסת זומבים, אין אינטרנט. לא, אם לכולם יש מס קומפיילר על היד, אז המס קומפיילרים יתקשרו כבר אחד עם השני, דרך גלי הרדיו. הם כולם מתים, הם זומבים. אבל המס קומפיילרים שלהם לא מתו, נכון? הם נמצאים על הידיים שלהם והם עובדים על אנרגיה בלתי נדלית, כי אמרנו שיש לנו אנרגיה בלתי נדלית, נכון? Aha. יש לך איזשהו ארק ריאקטור שיושב לך על רצועת שעון על היד, נכון? זה מס קומפיילר סולארי אבל. הוא לא סולארי, הוא שואב אנרגיה מהתווך שבין ה... קוורקים ביקום, מה זאת אומרת? טוב, פה אני חושב, נכנסנו כבר לפוסט סינגולריות ואני לא פוסט סינגולריטריאן. לא הבנתי מה ההבדל, מה הקשר בין זה לבין הסינגולריות. זה טכנולוגיה, מה הקשר בין זה לסינגולריות? זה יכול לקרות עם הסינגולריות, זה יכול לקרות בלי הסינגולריות. ברגע שיש לך דבר כזה, אתה יכול ליצור מחשב יעיל בכזה קנמידה שכל השיטות הכי יקרות ומסובכות להפקת AI יהיו זולות ופשוטות. אבל זו לא הבעיה. זו לא הבעיה עם סינגולריות. כדי להגיע לסינגולריות, אתה צריך שהמחשב עצמו יתחיל לייצר לעצמו את המשימות. הבעיה היא לא עם יכולת ה-AI, אלא עם התיאוריות ה-AI שכרגע לא מאפשרות למחשב להגיע לתודעה. נכון, אבל כשמדברים על הסינגולריות ונותנים תאריך, כמו שקרוצווייל עשה, בדרך כלל מדברים על התאריך שבו יכולת המחשוב תגיע למצב כזה שיכולה לתמוך בחשיבה בקנה מידה אנושי. את היכולת התקדמות בתיאוריה אנחנו לא כל כך יכולים למדוד. רוב הסיכויים שהתיאוריה תהיה מוכנה לפני החומרה, למרות שאי אפשר לדעת, כשאתה מדבר על הסינגולריות מגיעה בשנה כזו וכזאת, אתה תמיד מדבר רק על היכולת של החומרה. לפי חוק מור. אם היכולת של החומרה מספיק טובה, אז גם שיטות כמו סימולציה של מוח אנושי הופכות להיות פיזיביליות וזולות בקנה מידה, שזה יכול להיות אקספלוסיבי בעצמו. אני חושב שחפרנו יותר מדי על סינגולריות. יש מצב שחפרנו יותר, אבל זה הרבה יותר מעניין מאשר לדבר על נאצים ופוליטיקה. זה נכון. עולם
אולי נתחיל את הפודקאסט, מה אתה אומר? אני הייתי בטוח שאנחנו בפנים. כן, אבל עוד לא הגעתי לנושא הראשון. רגע, אנחנו, זה כמו אינספשן, פודקאסט בתוך פודקאסט בתוך פודקאסט? למה לא? מתי אנחנו יוצאים החוצה וכמה זמן כבר עבר במציאות האמיתית? בניגוד לאינספשן, פה הזמן עובר יותר לאט. אוקיי, מה, אז בוא תגיד על מה אתה רוצה לדבר, כי אני הרי מגיע נטול תוכניות לחלוטין, עצם לשימושך הפודקאסטאי, ומחכה שאתה תעביר לנושא החשוב. בוא דבר על מה רצית לדבר. האמת היא שעכשיו אני מסתכל על רשימת הנושאים לפודקאסט הזה, והם כולם נראים לי לא נכונים. אתה יודע למה? למה? כי הם כולם, כל מיני נקודות שרציתי ללות בפניך כדי לנסות לשכנע אותך לעבור לברלין. וזה נראה לי קצת מאוחר מדי השלב הזה עכשיו, לא? מה זאת אומרת? אתה מה משוכנעים עכשיו, לא? סיימתי את העבודה שלי, עכשיו זה רק עניין של זמן, טוב. תראה, יש לי כמה התלבטויות לגבי ברלין, אני אגיד לך מה התלבטויות, ובוא נזרום עם זה. אולי יום אחד גם אתה תזרום ולא תכין רשימות כדי לדבר על דברים ספציפיים. דבר ראשון, דיברתי איתך על נושא החברתי בהקשר הפסיכואקטיבי, a.k.a. בירה. דבר שני, לדוגמה, כרגע אני עצמאי, ונורא נחמד לי שאף אחד לא אומר לי מה לעשות. וגם נורא נחמד לי שאני עושה המון סוגים של פרויקטים. כן. חלק בשביל עצמי, חלק אפילו בלי כסף לחלוטין, חלק בשביל כל מיני עמותות, וחלק בשביל כסף. וזה נורא כיף. זה נורא כיף. פייר, יש בזה פחות כסף ממה שהייתי יכול לעשות אם הייתי שכיר. כן. אבל, תודה, איכות חיים נמדדת לאו דווקא בכסף. אם אני עכשיו עובר לברלין, אני חייב להפסיק עם הסיטואציה הזאת. למה? כי מאיפה אני מכיר מישהו שיביא לי עבודות בברלין? מי מכיר אותי? אתה לא יכול לעשות את זה רימוטלי? לקליינטים שלך אכפת איפה התחת שלך נמצא? לקליינטים הישנים שלי רוב הזמן לא. לקליינטים החדשים שלי בארץ רוב הזמן כן. אחד מהדברים הראשונים שאני שומע מכל לקוח בארץ זה, טוב, תגיע אלינו למשרד ונדבר. ואין לי, תודה. בתור מיזנטרופ, חדל אישים וחרה של בן אדם בסך הכל, אין לי רשימת קליינטים שיכולה להחזיק אותי מעכשיו ועד דלו ידע. אז סביר שאני אצטרך גם למצוא אנשים, תודה, חדשים בכל מקום שבו אני אהיה. יותר נראה לי סביר שתצליח למצוא יותר לקוחות שפשוט לא אכפת להם איפה אתה. זאת אומרת, אם אתה נמצא בישראל ובוחן רק את השוק הישראלי, אז השוק קטן. כשאתה נמצא רק בברלין ובוחן רק את השוק הברלינאי, זה שוק טיפה יותר גדול. אבל להיות באיפה שזה לא יהיה ולבחון את השוק העולמי זה כבר סיפור אחר, לא? יש לי כמה דברים להגיד לגבי זה. בשוק הישראלי יש לי מספר יתרונות. אחד זה שאני גבר לבן פריבילגי. אתה תצטרך לוותר על זה באיזשהו שלב אם תעבור, אתה יודע את זה. נכון, אבל אנחנו מגיעים לנקודה, הנקודה היא אחרת. אחד זה זה, ושתיים, אני יודע מאיפה להביא את הלקוחות. אם אנחנו מדברים על אירופה, אני לא יודע מאיפה הם באים בכלל. אתה מבין? זה לא כאילו שבן אדם שהוא מקצוען, מסתובב ברחוב עם מגפון ושואל מי רוצה פתרונות תוכנה. אני תפסתי ממך דווקא בן אדם שמכיר את כל האקס פלייסים והאתרים האלה של המציאת גיגים כאלה ואחרים. חשבתי שאם מישהו יודע איך עושים את הדברים האלה אז זה יהיה אתה דווקא. תפסת. כי אני לא מבין בזה כלום. גם אני לא. צריך ללמוד. צריך לשבת וללמוד. זאת נקודה אחת. איך עושים את זה? בסדר. יכול להיות. אבל זאת נקודה אחת. יש כאן הרבה עבודה. תן לצבעות ללכת במקומך. אינטרנט. לא, זה לא, התחרות עם הודים, פקיסטנים, בנגלדשים ושאר ירקות היא מאוד קשה. ואתה יודע, והם גרים בגרושים, במקום שבו הם גרים. זה הדבר ראשון. דבר שני, חלק מהסיבה שבן אדם רוצה לעבור לברלין, או לכל מקום צפון אירופאי, עם איכות חיים טובה ורווחה והכל, זה בגלל אותה סיבה, שאתה עכשיו היית 5 חודשים בבית וקיבלת משכורת ועכשיו אתה בהמבורג מודל, נכון? כלומר המבורגר מודל, אגב המבורגר מודל, נכון, ים ים ים. כלומר, זה בעצם מוביל אותי להבנה שאם אני עובר לאירופה אני חייב לחזור להיות שכיר, אחרת מה זה משנה? אתה מבין? כאילו זה משנה, יש עוד כל מיני דברים שמשנים, אבל בגדול המסקנה המתבקשת כאן, בגלל
הרווחה הרצינית, כמה ימי חופשה אמרת שיש לך גם בלי המחלה? משהו כמו 30 בשנה? משהו כזה. ועוד איזה 5 חודשי מחלה ככה, בלי בכלל לחשוב פעמיים, וזה שאתה עובד משהו כמו 7.5-8 שעות ביום, וכן הלאה וכן הלאה. לעבור לאירופה ולהיות עצמאי זה פשוט נראה לא משתלם. מה שאתה אומר זה שלהיות עצמאי בישראל makes sense בגלל הכלכלה הישראלית, ופה פחות. נכון. אתה בעצם רוצה למצוא עבודה פה. אז זה אומר שאם אני עובר לגרמניה אני בעצם צריך לחזור להיות הניגר של הבוס ולעשות מה שהוא אומר לי. אתה לא מבין כמה להיות הניגר של הבוס פה שונה מלהיות הניגר של הבוס שם. אתה לא מבין את ההבדל בכלל. רוב הזמן אני לא יודע מי הבוס שלי. הבוס שלי הוא תלוי מה אני מנסה להשיג. אם אני רוצה לשפר את מערך הטסטינג שלנו, אז הבוס שלי באותו קונטקסט יהיה מי שאחראי על QA. ואם אני מנסה לשפר את הצורה שבה עובד רכיב מסוים, אז הבוס שלי באותו קונטקסט הוא מי שמנהל הטכני של הפרויקט הספציפי. אין פה את ה... Yes, boss. תעשה ככה, yes, boss. אתה בוחר לעצמך מה לעשות, ובהתאם לזה אתה מחפש לעצמך את האנשים שיכולים לסייע לך לעשות את זה. זה אחרת לגמרי. אבל, מה שאתה מתאר זה בעצם משהו שכבר אני הייתי עושה בתור שכיר בארץ. בסדר? הבעיה המרכזית היא שאתה נמצא באותו אקוסיסטם. נכון? זה לא כאילו שמחר אתה מחליט לעשות משהו אחר, אז אתה יכול לעשות משהו אחר. זה תמיד צריך לשרת את הסיטואציה של החברה. אתה עובד בחברה שמייצרת את המוצר הזה. אז כל המאמצים שלך, לא משנה עד כמה מגוונים הם יכולים להיות, או כמה תלויים הם במצב רוח שלך, הם עדיין צריכים להיות קשורים לפרודקט. ואיך זה שונה כשאתה עובד בשביל לקוח פר פרויקט? בכל מקרה גם שם המעצים שלך צריכים להיות לטובת הפרויקט, אני לא רואה הרבה הבדל. אתה צודק לחלוטין, אבל יש לי הרבה פרויקטים. ולי יש הרבה פרויקטים בעבודה? אבל כולם קשורים לנושא הזה שאנחנו, למוצר שהחברה שלך מייצרת. החברה שלך מייצרת מוצר X, אתה לא יכול פתאום עכשיו להגיד שבא לך, נגיד החברה שלך מייצרת שולחנות. אתה לא יכול להחליט שפתאום בא לך עכשיו להתעסק במוצר שמזהה גחליליות. נכון? זה נכון, אבל זה טיעון אחר. עכשיו אתה אומר שעבודה כשכיר אולי משעממת יותר, וזאת בעיה שאין לך מספיק מגוון בעבודה בתור שכיר. יש כאן הרבה דברים שהם בעייתיים בלהיות שכיר. אוקיי, אתה צריך להיות כל יום בעבודה, ואתה צריך לעשות כל הזמן את הדברים, ואולי אתה מחליט על הרודמפ שלך, ואתה צריך להיצמד לרודמפ שלך. כשאתה עצמאי, יש לך הרבה יותר חופש, אתה יכול לעשות מה שבא לך. זה נכון. אתה יכול להחליט פתאום, בא לי עכשיו לעשות משהו בשביל עצמי. אוקיי? כשאתה שכיר, אתה לא יכול לעשות את זה. אתה יכול להגיד לבוס שלך עכשיו, תשמע, אני החלטתי עכשיו 3 חודשים לעבוד על אפליקציה שלי, אז בוא אני אעבוד על הדברים שלך 1.5 יום בשבוע, וחוץ מזה אני עובד על הדברים שלי. יש לי חבר בעבודה, קוראים אותו רוברט. הבחור גיק של מחשבים, אם אני אומר שהוא גיק על, אז כאילו זה באמת צריך לחשב משהו. בן אדם יש לו אוסף של מחשבים ישנים מה-70s, ממזרח גרמניה. כל החדר שלו מלא רובוטים, והוא אחד מהאנשים אנשי המפתח בחברה מבחינת סט היכולות שהוא מביא. בלי החוכמה שהוא מביא לחברה, אני חושב שהיא נסגרת תוך איזה שנה, שנתיים. והוא, הפאשן שלו זה מכוניות עתיקות. לא מכוניות עתיקות, מכוניות ספורט, כאילו כל מיני קורווץ וכל מיני כאלה. יש לו איזה 2-3, והוא מבחינתו לבלות את כל ימיו רק לטפל ולשפץ אותן. והוא חי לבד, אין לו מקום גדול, אבל יש לו מקום נוח. הוא החליט שהוא לחלוטין יכול לתמוך בעצמו על ידי עבודה של 3 ימים בשבוע. וואו. וזה מה שהוא עושה. נותנים לו לעבוד פחות ימים בשבוע? בטח. מה אתה אומר? והוא לא היחידי, יש הרבה כאלה. כל מי שלא צריך להרוויח יותר מדי, עובד 4 ימים בשבוע. לוקח סוף שבוע ארוך כל פעם. למה לקרוא את התחת? לא, זה משהו מאוד מעניין שאמרת עכשיו.
כי זה משהו שאני דווקא היה מאוד מעוניין לעשות. נהוג פה, נהוג מאוד. באמת? אני חשבתי לעשות את זה בעצמי גם, רק שאני צריך את הכסף כרגע. מאוד מעניין מה שאתה אומר. יאללה, בסדר, אוקיי, אני אורז. לא כשאני שותה בירה, יא מניאק. יצא מאף? כמעט, כמעט. למה לא צילמת? מה נצלם עכשיו? אנחנו צריכים לעשות את זה וידאו פודקאסט פעם. אנחנו מכוערים אבל, למה? בשביל מה? שיהיה כיף. תגיע לפה ואז נראה, אולי נעשה סטרימינג ביוטיוב. יאללה. יאללה. יש בין מנחי התוכנית הזאת ובין מאזיניה, יש לא מעט שמתכננים באמת לעבור לברלין בתקופה הקרובה. באמת? יש כאלה. בין כאלה שעברו לאחרונה ובין כאלה שזה על ההרדה שלהם. אני האמת לא יודע כמה אנשים מאזינים לנו, אני לא כל כך מסתכל על הסטטיסטיקות ואני לא יודע מי אלה, אבל עושה לי גם הגיון שהמאזינים של התוכנית הזאת יהיו אנשים שפתוחים לרעיון. אני בהלם שיש לנו מאזינים. זה נכון, אבל הם ישנם שם. שלום מאזינים. היי מאזינים, אנחנו לא מאמינים שאתם שם. בכל מקרה, אני שמתי לב, האמת לא לאחרונה, זה משהו ששמנו לב אליו כשעברנו, אבל ביתר סט עם חברים שלנו שבדיוק היגרו לפה, לתופעה שאני רציתי להזהיר מפניה, אנשים שמתכננים לעבור. אנשים שכשהם נוחתים פה, או ממש לפני ההגירה, הם לחוצים בטירוף. והם מוכנים לקבל דילים הרבה פחות טובים או הרבה יותר מפוקפקים ממה שהם היו עושים אם זה היה מצב רגיל. מה זה דילים? יש אנשים בברלין הרבה מאוד שפשוט מרמים אנשים על דירות זמניות של שבוע או חודשיים או כאלה, מוכרים את הדירה כמשהו מפואר ובסוף מתברר כחור תחת מהגיהנום, או שזה בעצם מגורים בחדר הפנוי של איזושהי זקנה, או כל מיני דברים שפשוט זה עושה את חוויית ההגירה הרבה הרבה יותר קשה ממה שהיא יכולה הייתה להיות לולא זה. יש גם כאלה שפשוט מבטלים את ההסכם ברגע האחרון, ובעצם הבן אדם נוחת פה עם המזוודות ואין לו לאן ללכת. גם אלה מקרים שאני שמעתי. רק רציתי להגיד לאנשים שמתכננים להגר לכאן, רצוי שימצאו לעצמם מישהו, אם הם לא מוצאים אז אני מתנדב, שנמצא כאן, שיוודא שבן אדם מדובר, באמת מדובר בבן אדם אמיתי, שיראה את המקום שעליו מדובר, וש... ישיג מהבן אדם בכתב את כל התנאים שסוכמו בעל פה מרחוק, כדי שלא יהיו פלטות. כי זה משהו שבאמת יכול לגרום לרמת המתח והחרדה של שבאופן טבעי הולכת עם תהליך ההגירה באמת להרקיע שחקים. זה מאוד חשוב, כי האמת זה פחות או יותר אחד מהדברים שאני סומך עליהם. זאת אומרת, אם אני כן עובר עכשיו, אז אני לא רוצה להתחיל עכשיו להיות במלונות שלושה חודשים עד, או על קורסאות של אנשים שלושה חודשים עד שאפשר יהיה לזכור דירה נורמלית. אני רוצה לסייג את זה בזה שחוויית ה-Airbnb שלי בברלין דווקא הייתה טובה, בהבדל מאוד חריף לדירות הזמניות הרגילות כביכול שאני מצאתי את עצמי בהן. דווקא Airbnb זה אופציה אם יש לך את המשאבים לזה. זהו, שזה פשוט יוצא המון משאבים. Airbnb בברלין, אם אתה מזמין אותו לא כמה חודשים מראש, יוצא משהו כמו 100 יורו ללילה. לא, זה שחיטה. נכון, 3,000 יורו ללילה, זה יותר מהמשכורת שאתה תקבל. ולכן זה מאוד מפתה למצוא דירה לחודש במחיר שהוא חצי מזה, אבל עדיין פי 5 מהשכירות הרגילה בברלין. ואז בסוף גם להישאר בלי הדירה ביד. סליחה? סליחה? 1,500 יורו? לא פי 5, היפרבולה קצת, פי 3, בסדר? לא, אני לא יודע איפה אתה חי, השכירות עכשיו בברלין היא בסביבות 800 יורו חם לדירה קטנה. 800 נשמע לי גבוה. אז אתה כנראה לא נמצא בקבוצות הרלוונטיות, כי אתה לא בפייסבוק.
800-900, גם שמעתי, 800-900, גם דיברתי על 1,000. גם ראיתי 1,000. בלי אינטרנט, בלי קיור, ובלי ריהוט, כן? ועל זה אתה צריך להוסיף את כל הדברים האלה. עכשיו, יחסית לזה, דירת חדר ב-1,000 יורו, או דירת שני חדרים ב-1,500, זה לא כזה נורא. לחודשיים. אבל אני מדבר איתך על מקומות שלוקחים 1,300 לקוח בדירה של מישהו אחר. שזה יוצא לך הרבה הרבה יותר זול מ-Airbnb, אבל בחיים לא היית חושב לעשות דבר כזה אם היית בוחר אופציות ארוכות טווח מראש בצורה מסודרת. כן. וזה משהו שכדאי להיזהר ממנו. כן, אבל איך אפשר להיזהר חוץ משלוח בן אדם לשם? תנסה לברר עם מי יש לך עסק. אם מי שפונה לך הוא הבן של בעל הדירה, או מישהו שמכיר, או סוכן שעובד עבור מישהו, או מישהו שנראה כאילו מנהל יותר מדירה אחת, אלה סימני אזהרה. תנסה לוודא שבאמת הדירה שהבן אדם מזכיר שייכת לו, ושהתמונות שיש באתר הן באמת משקפות את המצב האמיתי של הדירה. אתה מכיר אתרים בעייתיים / אתרים טובים, או שאנחנו לא רוצים לפרסם את זה כאן? אני לא חושב שיש הבדל בין האתרים השונים במובן הזה. אוקיי. לא, וגז אחתו ידוע כאתר ש... זה כמו יד שתיים. שאז אי אפשר לדעת, רק אתה מדבר מול הבן אדם. אני מדבר על יש אתרים קיימים שבהם מפורסמות המון דירות מרועטות לחלוטין, שאתה פשוט בא. מחיר שהוא יותר גבוה, הרבה יותר גבוה מהשוק, אבל עדיין זה חוסך לך, לחודש הראשון חוסך לך את ההתעסקות. אני חושב שאולי דווקא לך ספציפית הסיטואציה שלך היא שונה משל המאגר רגיל. הייתי ממליץ לך אולי לנסות למצוא מתווך שיעשה בשבילך את כל העבודה הזאת. זה יכול לחסוך לך הרבה מאוד כאב ראש. מתווך זה המון כסף. מתווך זה המון כסף, הוא גם מתווכים טובים שווים את זה. וואלה. בישראל אני הרבה פעמים עבדתי מתווך, ותאמין לי ש... קיבלו את השכר דירה, שכרי דירה שלהם בצדק, בצדק גמור. טוב, בסדר, תשמע, זה נשמע לי הצעה טובה, ואנחנו באמת נעשה את זה. טוב. לסיום? לסיום. רציתי להזכיר למאזינים שלנו ש... הפודקאסט קיים גם ביוטיוב וגם כקובץ אודיו שאפשר לשמוע אותו בתור פודקאסט. מי שצופה ביוטיוב מוזמן לעשות סאבסקרייב, ללחוץ על הפעמון אם הוא רוצה לקבל נוטיפיקציות כשהפרקים הבאים יוצאים. רציתי להזכיר גם שהחל מהפרק לפני הקודם, אני חושב, התחלתי לעקוב אחרי ההשטג נפולת. אף אחד לא משתמש בו, חוץ ממני, אבל אני הזכרתי את זה כזה חצי על הדרך בלפני שני פודקאסטים, אז אם אתם מעוניינים לנהל שיחה על נושאים של במהלך הפודקאסט, זה יהיה הדרך הכי טובה, כי יש לי את ההשטג בנוטיפיקציות, אני אראה את זה מיד. אנחנו מדברים על יוטיוב או על טוויטר? טוויטר. אוקיי. כמו כן, כתבתי שיר חדש לאחרונה. אופה! והוא מדבר על הגירה. ואני חושב שהוא מתאים באופי שלו לפודקאסט הזה. אז נכון שעשינו ניסוי פעם אחת או פעמיים להוסיף שירים לפודקאסט, וזה לא כל כך התאים לי. אני חושב שדווקא פעם אחת אחרונה אני מעוניין לנסות את זה שוב. אז אחרי סיום הפודקאסט אתם מוזמנים להישאר ולשמוע את השיר החדש. אנחנו נקשיב. יש לך משהו להגיד לסיום? Live long and prosper. אמן כן יהי רצון. אמן.
Cronus on December. But beneath the sand there is a bed of stone. You to me like a ghost.